בסרטוט שלפניך מתואר גרף הפונקציה fx שווה 2 כפול שורש x ועוד 3. תחום ההגדרה. תחום ההגדרה של שורש, הביטוי מתחת לשורש חייב להיות 0 או חיובי. כלומר, x גדול או שווה ל-0. 0 זה בסדר. שורש של 0 זה 0 וכל מספר חיובי. אסור שלילי מתחת לשורש. מצא את נקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר y. חיתוך עם ציר y, מציבים x שווה 0. f, הפונקציה כש-x שווה 0, שווה 2 כפול שורש 0 ועוד 3, שווה 3. כלומר, הפתרון לסעיף ב' זה 0, 3. זאת אומרת, תמיד, אל תשאירו את זה בצורה כזאת, תמיד תיתנו תשובה סופית, בצורה הזאת. נקודה זה גם ה-x וגם ה-y. גזור את הפונקציה והראה שלפונקציה אין נקודת קיצון פנימית. קיצון פנימית זה הנקודת קיצון שאנחנו מוצאים על ידי y tag שווה 0. אם אומרים לנו תראו שאין, עשו לנו את החיים יותר קלים. אנחנו צריכים לגזור ולהראות שאין פתרון למשוואה. בואו נעשה את זה. אני כותב פה רגע לפני שנתחיל, אני רק כותב מדף הנוסחאות, ששורש x נגזרת שווה 1 חלקי 2 שורש x. ונגזור עכשיו. 2 כפול מה שרשמתי פה, 2 כפול הנגזרת של שורש x, ועוד 3 נגזרת של מספר זה 0. אז בעצם, פה אנחנו יכולים לצמצם, אז נשאר שהנגזרת היא 1 חלקי שורש x. אנחנו עכשיו משווים את זה ל-0. בנקודת קיצון y tag שווה 0, או f tag שווה 0, לא משנה. כמובן שלמשוואה הזאת אין פתרון, כי כדי ששבר יהיה 0, המונה צריך להיות 0. היות והמונה זה מספר קבוע, אז אנחנו נרשום בסעיף ג'